שלום, אני איתמר, ובגיל 8 אובחנתי בהיפוגמגלובולינמיה, כשל כרוני במערכת החיסונית. היום אני מקבל טיפולים כימותרפיים, והרופאים לא ממש יודעים כמה זמן יש לי. בינתיים, עם כמה חברים טובים ומשפחה, הכנו את רשימת הכיף, רשימה של דברים שאני חייב להספיק. הסעיף הראשון ברשימה, להנחות תוכנית אירוח. צ'ק! ברוכים הבאים להיפוגמגלובולינמיה כיף. עבור הסעיף הבא ברשימת הכיף, לדבר בפעם האחרונה עם אחותי, איתנו כאן המדיום עדי אשכנזי. שלום עדי. שלום וברכה. מה זה בעצם מדיום? מדיום זה אדם שיש לו יכולת אינטואיטיבית חזקה במיוחד. אינטואיציה קשורה לחוש השישי שלנו. זה יש חוש עיכוב. דיברת על החוש השישי, מה שמזכיר לי את הסרט החוש השישי. את בעצם כמו ברוס וויליס? סוג של. אני רואה אותה בשנות ה-10 המאוחרות שלה. אוקיי? מאוד יפה, ילדה טבע. מאוד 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 יפה. עכשיו שים לב לדברים שאני אומרת, כי זה דברים שאתה צריך להתחבר אליהם. אני רק שליח שמעביר אינפורמציה מצד אחד לצד השני. אוקיי. הקשר שלה אליך, אליה היה חזק מאוד. אני גם בין הרגשתי. השלושה, אוקיי? מה היה שם טעות של הרופאים? אמרו משהו על סיבוך בחצוצרות של האמא. רגע, אתה חייב רגע לעשות לי סדר. אתה מדבר על מישהי שלא נולדה? כמעט נולדה. לא. ברוכים הבאים לפינת הקסמים עם רון בלון. שלום, שלום. אפשר להראות לך איזה קסם קטן? כן. האמת שזה קסם שחצי המצאתי, זה קסם שהוא קיים, אבל אני שדרגתי אותו קצת. אוקיי, יש לי פה ארנק, בתוך הארנק הזה יש פתק, על הפתק ציירתי צורה של קלפים. או לב, או יהלום, או טילטן, או עלה. אוקיי? אוקיי. אני רוצה שאתה תבחר עלה. איזה צורה. עלה? זהו, כן. החלטת? כן. אתה רוצה לשנות? כן. למה? יהלום. ליהלום. אתה רוצה לשנות? כן. למה? עלה. עלה. אתה רוצה לשנות? כן. למה? יהלום. רגע, בוא נציג. יהלום. כן. אוקיי, אתה רוצה לשנות? רגע, פתק פה. טוב, טילטן. טילטן. אוקיי. אתה רוצה לשנות? יאללה, עכשיו החלטה אחרונה. אי אפשר לשנות. מוכן? אז הטילטן היא האחרונה או? מה שאתה אומר עכשיו. תודה רבה לרון בלון.